הטיפול שלנו במחלה, בנגיף הקורונה, אני מדווח לממשלה שקיימנו דיון מקיף ועמוק ויסודי כדי להפעיל את כל זרועות הממשלה נגד הנגיף. עד לרגע זה עוד לא קרה מה שצפינו שבסופו של דבר יקרה, וזה ההידבקות הראשונה הברורה המוכחת בישראל של ישראלים או מבקרים בארץ מהנגיף. אני רוצה להבהיר, אנחנו לא נקבל שום תוקפנות מעזה. אנחנו רק לפני כמה שבועות חיסלנו את המפקד הבכיר של הגאפ בעזה. ואני מציע לגאפ וגם לחמאס לרענן את זיכרונם. אני לא אפרט את כל הפעולות ואת כל התוכניות שלנו בתקשורת, אבל אנחנו ערוכים לפעולת מחץ נגד ארגוני הטרור בעזה. מיידי של עשרות מקלטים ציבוריים בעיר, להרחיב את טיפולי התמיכה לילדים. בוושינגטון, בביקור האחרון, עשינו היסטוריה. הבאנו לתוכנית אמריקנית שלפיה ארצות הברית תכיר בריבונותנו בבקעת הירדן, בצפון ים המלח, בכל היישובים ביהודה ושומרון, בלי יוצא מן הכלל, קטן כגדול, ובשטח גדול שעוטף אותה. התוכנית הזאת היא תוצאה של עבודה מאומצת ומשותפת של הצוותים של הנשיא טראמפ ושלי, ושל עבודה משותפת שלי מול הנשיא טראמפ. והדבר הזה מביא את הדבר העיקרי. הדבר העיקרי הוא הכרה אמריקנית בריבונותנו, בהחלת החוק בשטחים שהתוכנית מייעדת להיות חלק מישראל. הדבר הזה מחייב מיפוי מדויק. מיפוי מדויק של השטחים הללו, השטח כולו, יש לו פרימטר של 800 קילומטר. העבודה התחילה, הצוות הישראלי כבר יצא לדרך, הרכבת יצאה לדרך, והעבודה הזו תושלם. ארצות הברית ואנחנו הסכמנו שכשהתהליך כולו יושלם, נביא אותו לממשלה. היום יום ראשון, י"ד בשבט, התשע"ב, 9 בפברואר 2020. גם לא עוד שעה. עשינו תוכנית בכל בתי חולים, הכנו כמות עבור משפזים אם צריך, וגם בשתי מקומות מרכזיים שאנחנו נשפז אם צריך. אנחנו הולכים בהנחה שהקורונה תגיע. עד הרגע זה, ברוך השם, לא הגיע, ונקווה הלאה, אבל ההנחה אומר שכן יגיע, ומקווה שאנחנו נטפל לזה כפי שטפלנו טוב עד עכשיו, כפי ש-WHO ועוד בכולם שיפחו את הטיפול שלנו.